לי היטב לדברים. אני משמיעה אותה לכולכם. כעת לשיחה בין ראש לשכת עורכי הדין דאז אפי נווה לבין הגברת רונית מנדלבליט, אשת היועץ המשפטית לשעבר. אז השיחה מתקיימת אחרי שמנדלבליט מונה לתפקידו, אחרי שבג"ץ אישר את מינויו, אחרי ששי ניצן אז פרקליט המדינה לא התקן את בג"ץ שהתיק של מנדלבליט פתוח. שיחה שמציפה את הכעסים של משפחת מנדלבליט בלי פילטרים. הנה. זה היה סיכול ממוקד, זה היה במטרה שהוא לא יהיה יועץ, זה הכל. חד משמעית, מה את מספרת לי? בגלל זה שאת אומרת לי, יש לו פריטה שלא תעבור לו, מי כמוני מבין אותו. אגב, התיק של אבי עדיין לא, כאילו, אין סיבה שהסגירה גם. הוא אמר לי. זה אבסורדי פשוט, אבל לא משנה. אחרי שבית משפט העליון כבר נתן את האמירה. למרות בדיוק, אחרי שיש בית משפט עליון, אז זה כבר אבי צריכים על זה כתוב, לא צריך לעניין אותו. נכון, אבל אבי אומר לי, את יודעת, אני לא ידעתי את זה, אבל הוא אומר לי, את יודעת, המצב המשפטי שלי הוא הרבה יותר גרוע מאדם שעבר משפט ויצא זכאי. זה בגלל שיש לו רישום? רישום, בדיוק. זה נכון. יש לו רישום שלא יתברר. לא, זה מצחיק שהיועץ המשפטי לממשלה, התובע הכללי הראשי של מדינת ישראל, זה אבסורדי. זה נכון. זה אבסורד, כאילו מחר הם מגישים במסוף המשטרתי? כן, אז כאילו עדיין לא יתברר עניינו. אתה מבין? זה מפריע לאבי בבחינת ג'וק בראש. אני יודע, האמת, הוא אמר לי את זה ואני כל כך, אני מבין אותו. אבל אם יש מישהו שהוא ככה, זה עד הסוף. זה לא יעזור, ג'ינדי עד הסוף. שני אנשים, אני אומרת לך, זה דני אפרוני שנמחק אצלנו, והשני זה ויינסטיין שנמחק אצלנו. שניהם. מי יותר? דני זה סכין בלב עמוקה, שותתת דם, אבי גידל אותו. את רוצה שאני אספר לך סיפור עכשיו? נו. בא אליי דני אפרוני, רוצה להתמנות שופט מחוזי. חרא. הוא פשוט הרס את כל מה שאבי בנה שם, גם מול אבי הוא הספיק. באיזשהו שלב הרגשנו את זה גם הפרקליטות, שהצבאית הפכה להיות נגד אבי, כולל שרון זגגי, אתה מכיר אותה? התובעת? היא הייתה פשוט מפלטת, גם לה אבי לא כל כך מוכל וסולח. אני אספר לך גם בהזדמנות, הכל קשור לגבי אשכנזי, הכל קשור לכל מה שקרה, לכל פרשת תרפ"ד. זה היה מתוכנן מראש, זה היה מהלך מתוכנן, להביא דני לדפוק את גבי אשכנזי, אתה מבין? על בסיס זה הוא קיבל אלוף, על בסיס זה הוא קיבל פטר בכלל. בגלל זה נעשה צדק. נעשה צדק.